הוא נחשב לאחד מההרפתקנים הישראלים המפורסמים בעולם. 1, 2, 3. רועי סדן, שמכונה ג'ינג'י, הקיף את הגלובוס לבדו על אופניים וחצה 5 יבשות ב4.5 שנים. המסע של סדן הפך אותו לכוכב בינלאומי ומרצה פופולרי בתחום ההרפתקנות. ועכשיו תראו מי בא לבקר אותי. פשוט מאוד, משחקים איתו במשחק שלו. גם מצלמות ערוץ 10 התלוו אליו בשנת 2008 למסע שהחל באלסקה. ככה זה פה. דוב הולך פה, בכיף שלו. אחרי שהקפתי את העולם באופניים, אני הולך לחצות ב3 שבועות הקרובים את ההימאליה ההודית. בשבועיים האחרונים סדן דיווש עם האופניים בערי ההימאליה בהודו, והתכונן למסע רכיבה של 1,000 קילומטרים. אתמול במהלך טרק בצפון הודו, סדן נקלע למפולת סלעים והידרדר לתהום. רק היום השגרירות הישראלית בהודו הצליחה להשיג מסוק שחילץ את רועי מהשטח, משם הוא נלקח לבית החולים בניו דלי, שם הוא עדיין מאושפז. הוא נקלע לאיזושהי החלקה או נפילה והתגלגל במורד ההר מרחק של משהו כ-200 מטר. כרגע הוא מורדם ומונשם כדי להקל עליו. בבית המשפחה באור יהודה מחכים כעת רחל ועמי, הוריו של רועי, במתח מורט עצבים לידיעות לגבי מצבו של בנם. בינתיים בבית חולים ממש טוב כנראה, אחרי שהבית חולים הקודם היה ממש לא טוב. לא היה ערוך לדברים, במיוחד לא לפגיעות ראש. אחיו של סדן כבר נסע לניו דלי ונמצא שם. איך אח שלך? איך הבדיקות? עכשיו הם אומרים שאולי יש לו איזה משהו בעמוד שדרה שצריכים לשים לב אליו, אבל לא משהו רציני, משהו שהם לא ראו ב-MRI. גם חבריו של סדן התגייסו לסייע. הם הקימו חמ"ל מאולתר בבית המשפחה ומתכוונים לארגן קבוצת מתנדבים שיטוסו להודו. אני מורה ואני מספרת לילדים עליו, והם כל כך נהנים ומתפעלים ועוקבים אחריו הרבה. איזה יופי. לאמא, הבאתי לך אבן. במסע העולמי שלו לפני 7 שנים, גם לא שוד במקסיקו, תאונת פגע וברח בבוליביה, מנעו מסדן להמשיך ולדווש. אני יצאתי עכשיו עם אמונה לחגוג את הרגע המאושר הזה. 13,000 קילומטר. בשנה הבאה הוא התכוון להחליף את האופניים בקייק ולצאת לשייט היסטורי באוקיינוס השקט בצפון אמריקה. אין מילים לתאר את האושר הזה! חבריו מקווים היום שסדן יחלים במהרה ויחזור לכבוש פסגות נוספות. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא